בשבועות האחרונים התקיים קמפיין עולמי לשחרורה של היבה אל-אבדי, פלסטינית אזרחית ירדן, שנעצרה באוגוסט עם כניסתה לישראל. למרות חקירה ממושכת, לא הוגש נגדה כתב אישום, היא הוחזקה במעצר מנהלי קרוב לחודשיים. היבה שבתה רעב מעל חודש, וכך הצליחה להעלות מודעות בינלאומית למעצרה. אז, מה זה בעצם מעצר מנהלי? קליעה של אדם ללא משפט, כתב אישום או הרשעה. הצבא או שר הביטחון יכולים להורות על מעצר מנהלי. הטענה? איום על ביטחון המדינה. האם העציר יודע על מה בדיוק נעצר? לא. וגם עורך דינו לא. משך המעצר. האם העציר יודע מתי ישתחרר? לא. אולי בעוד חודש? אולי בעוד שנה? החקיקה הצבאית בשטחים הכבושים מאפשרת מעצר מנהלי לתקופה של עד 6 חודשים, וניתן להאריך אותה שוב ושוב ושוב ושוב, בעצם בלי הגבלה. כיום מדובר במאות עצירים מנהליים שחלקם יושבים בכלא זה מספר שנים. כן, בלי כתב אישום. שופט. רגע, אם אין הליך משפטי, אז מה עושה שם השופט? השופט בעצם מכשיר את המעצר כך שיראה כמו מעשה צודק. כל כך צודק שהמערכת אפילו מאפשרת לעציר המנהלי לערער על מעצרו בבית הדין הגבוה לצדק. אבל בגץ בדרך כלל לא מתערב בשיקולים של המערכת הצבאית, ולמעשה במשך עשור לא קיבל ולו עתירה אחת של עצורים מנהליים. כך שגם בגץ מהווה כאן אמצעי להכשרת מערכת הכיבוש המשומנת. אחד הכלים האפקטיביים להתנגדות עצירים ועצירות למעצר מנהלי הוא שביתת רעב. לחץ בינלאומי וחשש מהתקוממות פלסטינית כתוצאה ממוות של עציר תחת המשמורת של שירות בתי הסוהר דוחקים בממשלה להגיע להסדר עם העציר המנהלי. בין סייני שובתי הרעב נמצא סאמר עיסאווי, שראש הממשלה נתניהו הגיע להסדר עם עורך דינו ושוחרר מהכלא לאחר ששבת רעב 8 חודשים. ומה איתנו, האזרחים הישראלים? האם יש לנו חסינות מפני מעצר מנהלי? מכיוון שבישראל מוכרז מצב חירום מאז קום המדינה ועד היום, אפשר לעצור במעצר מנהלי גם אזרחים ישראלים בתוך שטחי ישראל. ראו, עוזרתם. לוס אוריה מיטלמן, יש לי צו מעצר מנהלי נגדך. אני? בואי. למה?